לא תאמינו על מה אני רוצה לדבר היום. על חברת כנפיים של תמי מוזס. אני מבטיח פעם אחרונה שאני מתאבסס על זה. אני רוצה שנדבר היום על דליה איציק. אבל לא דליה איציק, דליה איציק, דליה איציק כמשל. מחר הולכת להיות אספת בעלי מניות של חברת כנפיים. ומחר באספה, אנחנו, כל בעלי המניות, גם אני, יש לי מניה, נצטרך לאשר כהונה נוספת לדליה איציק. כי דליה איציק היא דירקטורית בכנפיים. למה אני מזכיר בכלל את הסיפור הזה? דליה איציק היא לא דירקטורית רגילה בחברת כנפיים. בגלל שזו חברה לא פרטית, אלא חברה ציבורית שנסחרת בבורסה, דליה איציק היא דירקטורית חיצונית. כשהיא יושבת בדירקטוריון, היא אמורה לייצג את ציבור המשקיעים. דליה איציק הייתה אחד מהאנשים שאישרו את העסקה שבמסגרתה כנפיים הייתה הולכת לאשר אחלה אקזיט לבן של בעלת השליטה תמי מוזס. עסקה שבסופו של דבר גופי הפנסיה שלנו שמחזיקים בכנפיים אמרו לא לא לא, את זה אנחנו לא הולכים לאשר. אני חושב שאם גופי הפנסיה לא אישרו את העסקה הזאת, אין שום סיבה בעולם שמחר הם יאשרו את הערכת הכהונה של דליה איציק. לכן אתמול, יחד עם ארגון לובי 99 שמייצג אותי בסיפור הזה, שלחנו מכתבים לכל גופי הפנסיה שמחזיקים בכנפיים ואמרנו להם, אנחנו מבקשים, אל תאשרו את המשך הכהונה של דליה איציק. בואו ניתן הזדמנות למישהו אחר. אני דיברתי עם דליה איציק, היא אומרת, תקשיב, אתה טועה, אתה מגזים, לא נפל רבב בעבודה שלי, עשינו את זה נורא בזהירות, סבבה, זכותה. אני חושב שיש פה הזדמנות. אם אנחנו חושבים ששוק ההון צריך להפסיק להיות שכונה, ניקוי האורוות הזה צריך להתחיל עכשיו. אז זה לא אישי, דליה, זה רק משל. אני הולך להצביע נגדך. הנה דליה איציק, אני נגד. תודה, דליה, שיהיה בהצלחה בהמשך. שמירת הצבעה. היי, אתם על משחקי הכיס, אני שאול אמסטרדמסקי. הערב בתוכנית שלנו, מחיר החשמל עומד לקפוץ בעוד שבוע וחצי ב5%. תכף נארח כאן את יושב ראש רשות החשמל שיספר לנו למה החשמל שלנו מתייקר והאם זה הולך לחזור על עצמו מעכשיו בשנים הקרובות שוב ושוב. הממשלה מחלקת כל שנה לכל פנסיונר ופנסיונרית הטבות מס של בערך 800 אלף שקלים. זה המון כסף, אבל לא כל הפנסיונרים מנצלים את הטבות המס האלה, ודאי לא במלואן. תכף ננסה להבין למה זה כך, מי אשם ואיך הממשלה מנסה לפתור את זה עכשיו. וגם בין לונדון לירושלים, בבריטניה האומיקרון כבר התפשט לכל הכיוונים, וגם שם הקבינט מתכנס לדון בהגבלות כמו פה, וגם שם בדיוק אותם הוויכוחים, איך אפשר לדעת, כמה להגביל, כשאנחנו לא באמת יודעים מספיק על הנגיף עדיין, בפרט כשזה הורס לאנשים את חג המולד וחגיגות השנה החדשה. תכף נבדוק מה אפשר ללמוד מהבריטים שנמצאים קצת לפנינו בגל הזה. אבל לפני כל אלה אנחנו פותחים בקורונה ובעדכון לגבי מצב התחלואה. קטי דור כתב את הבריאות שלנו, ערב טוב. את מדווחת לנו שיש מת ראשון שחלב בזן האומיקרון. נכון, יש מקרה תמותה ראשון בישראל מזן האומיקרון. מדובר בגבר בן 65 שחולה במחלות רקע שונות. הוא נדבק גם בקורונה. הוא לא מחוסן, כלומר הוא מחוסן בשתי מנות שעברו יותר משישה חודשים מאז המנה השנייה, כלומר הוא לא נחשב מוגן. הוא הגיע לפני כשבועיים לבית החולים סורוקה, גילו שהוא נדבק בקורונה, עשו בדיקת PCR וראו שיש אינדיקציה גבוהה לכך שמדובר באומיקרון, שלחו את הבדיקה לריצוף גנטי. אתמול לצערנו הוא נפטר, כן. והתוצאות הגיעו, תוצאות הריצוף הגנטי הגיעו אתמול, שהוא באמת חלה בזן האומיקרון, וזה כאמור מקרה הראשון, מקרה התמותה הראשון מאומיקרון בישראל. קטי דור, ראש תחום הבריאות שלנו, תודה רבה. תודה. בנוסף לדיווח של קטי, מספר המאומתים החדשים הגיע אתמול ל-1,300, משהו שלא ראינו כבר חודשיים, ושעה זו ממש מכונס קבינט הקורונה כדי לדון בהרחבת ההגבלות, וגם במשמעות שלהן על הפעילות הכלכלית ועל העסקים. בואו נגיד עכשיו שלום לכתבתנו הכלכלית, ליאל קייזר. שלום, שאול, ערב טוב. ערב טוב, ליאל. מה על הפרק? ובואי נתחיל ממערכת החינוך אולי? כן, אתה יודע, אני חושבת שמה שאנחנו רואים הערב בקבינט זה את מערכת הבריאות מוציאה את כל ארסנל הצעדים שכבר ראינו, ושאני חושבת שחשבנו שאולי אחרי מבצע חיסונים מוצלח ובוסטר וכן הלאה הם מאחורינו, אז מסתבר שעם האומיקרון התשובה היא לא, הם לא מאחורינו. הצעד, אני חושבת, משמעותי ביותר הוא אותה דרישה בעצם להעביר את הלימודים ללמידה מרחוק בהתאם לשיעור ההתחסנות. מערכת הבריאות מציעה שבערים שהן כתומות ואדומות, המונחים
המדריכים האלה חוזרים לחיים שלנו. כן, שאוטוטו זה יהיה הרבה מאוד אישורים. בכיתות שבהן שיעור ההתחסנות הוא מתחת ל-70%, הלימודים יהפכו ללמידה מרחוק. בכיתות זין עד י"ב, כמו שראינו בעבר, בתחילת שנת הלימודים, כשהכוונה הייתה לעשות את זה ופשוט התחלואה הייתה נמוכה, אז זה לא ממש קרה. אבל גם בכיתות היסודי, באלף עד וו, שזה אומר שיש גם ניסיון להפעיל מנוף לחץ משמעותי ראשון בכל הנוגע לחיסון של הילדים הקטנים. הכוונה היא להכיל את זה ככל שיאושר באופן מיידי בכיתות ז' עד י"ב, בתוך שבוע-שבועיים, גם בכיתות היסודי, אבל זה המהלך שאליו הולכים, החזרה של הילדים ללמידה מהבתים. וזה מהלך דרמטי כלכלית, כי ברגע שהילדים הקטנים לא הולכים לבתי הספר, ההורים שלהם לא הולכים לעבודה, וזה פוגע בפעילות המשקית. איזה עוד הגבלות על הפעילות הכלכלית יש, ואיך שר האוצר מתייחס לזה? אז אתה מדבר על הגבלות על פעילות משקית ועל הורים שלא יוכלו ללכת לעבודה, אז אם תשאל את פרויקטור הקורונה, עדיף שההורים ממילא לא ילכו לעבודה. ראינו את הממשלה מאשרת באישור טלפוני העברה של המגזר הציבורי ל-50% עבודה מהבית. פרויקטור הקורונה אומר, צריך לנקוט צעד דומה במגזר הפרטי גם. זה אומר שיש הרבה חברות שיוכלו להמשיך לעבוד מהבית, שלא חזרו אפילו למשרדים, אבל מי שנמצא בעבודה פיזית, ואלה בדרך כלל השכבות החלשות, בוודאי הפרנסה שלו הולכת להיפגע בצורה משמעותית. אגב, ראינו כבר כל מיני חברות במגזר הפרטי, גם, שוב, מי שיכול לעבוד מרחוק, מחזירות לפחות למודל היברידי של לפחות חלק מהשבוע. ראינו גם את נשיא התאחדות התעשיינים, נדמה לי, כבר קורא לבעלי מפעלים, תתארגנו חזרה, כי אנחנו עמוק בתוך הדבר הזה, כמו בהתחלה. נכון, ממש ככה. עוד דרישה שמערכת הבריאות מציבה, וכאן אנחנו מגיעים לשר האוצר, היא דרישה להגביל את ההתקהלויות, מספר מצומצם של אנשים בפנים, מספר טיפה יותר רחב בחוץ. שזה אומר, אין סרטים, אין אירועים, אין תרבות. נכון, ממש ככה. משרד האוצר מתנגד לעניין הזה, אבל לא רק הוא, גם ראש הממשלה בנט והמלל. ההתנגדות במשרד האוצר היא בטענה שזה צעד שהאפקטיביות שלו בבלימת תחלואה לא מאוד משמעותית מצד אחד, האפקטיביות שלו בגרימת נזק לכלכלה מוכחת, ולכן צריך להימנע מזה. שר האוצר אומר היום, באופן חריג מגיע לקבינט הקורונה, שנערך בזום, הוא לא היה צריך להגיע פיזית, והוא אומר, אני לא רואה במה האומיקרון יותר חמור משפעת. ראינו בסך הכל בערך 12-15 אנשים שנפטרו מהווריאנט הזה ברחבי העולם. אין סיבה להיסטריה הזאת, זה מה ששר האוצר אביגדור ליברמן אומר הערב. בכל אופן, כמו שזה נראה לי כרגע, הגבלת התקהלות לא תהיה כאן כל כך מהר. תו ירוק בקניונים ובכלל במסחר, שזה משהו שראש הממשלה לא הצליח להעביר לפני שבוע, זה משהו שאני מאמינה שיעבור כמעט בוודאות. יעל קייזר, כתבתנו, תודה רבה לשידור החוזר הזה מתחילת 2010. תודה, שאול, באהבה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה אנחנו בדרך להגבלות קורונה חדשות, אבל עוד לפני שיצביעו להן, עסקים שנפגעו מההגבלות הקודמות, תרם קיבלו פיצויים בכלל, תכף נדבר עם מנכ״ל אברהם הוסטל. וגם, ארגון לתת פרסם היום את דוח העוני האלטרנטיבי שלו, אבל האם צריך אלטרנטיבה בכלל לדוח העוני של הביטוח הלאומי? הפסקה קצרה, מיד חוזרים. התחזית בחסות. מוכר או קונה נכס אימקס, בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים, סטנדרט גבוה, בלב נוף, עוצר נשימה. התחזית בחסות. מוכר או קונה נכס אימקס, עם הצלחה לא מתווכחים, אימקס. בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים. הזדמנות לחיות בקהילה משמעותית. כשאינת בוכה, מה קורה לך? לא יכול לראות אותה בוכה. אני רוצה לחיות איתך, ואני אוהבת אותך, אבל אני לא רוצה שתגרום לי ללכת. טיפול זוגי, מיד אחר אחד שעות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. מחר, בזמן אמת, כך הפך הכלי שצהל יעד לפיזור הפגנות ולמניעת מוות, לכזה שגרם למותם של לפחות 9 בני אדם, רק בשנה החולפת. וההקלטות שחושפות איך מתייחסים אליו בתוך הצבא, דקות אחרי האסון שהוביל למותו של לוחם בנחל. זמן אמת, מחר, אחרי החדשות. כעס. לא אהבתי את עצמי. כאילו להיות באיזה כלא. התחלתי לצרוח. די. כשאדם מרגיש את התסמינים הדיכאוניים, הוא לא עושה את עצמו והוא לא עצלן, הוא פשוט חולה. מצב נפשי, סדרה חדשה.
שני ושלישי, 9:45. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות... התכווצות שרירים לילית ברגליים? NTLC, הוכח מחקרית כי מסייע במניעת התכווצות שרירים ברגליים. נמס בכוס של קנור. נמס בכוס של קנור, מ-100% רכיבים טבעיים. The All New Elantra Hybrid, רכב מנהלי משפחתי. סובלים מחום וצינון? דקסמול סינוס. מוכר או קונה מחזימקס, עם הצלחה לא מתווכחת. כל אחת צריכה חיבוק. עמותת הלל מחבקת את היוצאים והיוצאות בשאלה כבר 30 שנה. לתרומה חפשו עמותת הלל. חזרנו. הענף הראשון שנפגע מעלייה בתחלואה ומההגבלות הוא ענף התיירות. שר האוצר ליברמן אמנם הבטיח פיצוי, אבל לאנשי הענף יש ביקורת קטלנית על כל ההבטחות האלה. בואו נגיד עכשיו שלום לירון בורגין, מנכ"ל ושותף ברשת אברהם הוסטל. ערב טוב, ירון. אהלן, ערב טוב. אנחנו בדקנו בארכיון וגילינו שהיית כאן אצלנו לפני שנה בדיוק. ממש כך. פחות יום. אז אתה היית קצת יותר אופטימי, אם אני זוכר נכון. דיברת איתי על כל מיני פעילויות שאתם רוצים לעשות באלעד וכל מיני דברים כאלה. באיזה מצב רוח אתה היום? אני עדיין אופטימי, כי תיירנים מטבעם ובטח יזמים אופטימיים. אוקיי. אבל אני יותר מפוקח לגבי הסיוע שהממשלה שלנו מעניקה או לא מעניקה. ההוצאות הקבועות היו דבר חשוב וטוב שעזר. המענק של ההוצאות הקבועות. כן, מענקי ההוצאות הקבועות שהיו לכל העסקים במשק. ענף התיירות שזקוק בהחלט למענקים משלו, היו הרבה הכרזות לאור השנה וחצי האחרונות, לאור השנה וחצי האחרונות. מה התממש בפועל, זה פשוט מה שמתחבא פה מתחת לשולחן. אז אני רוצה שתיקח אותי מתחת לשולחן ותסביר לי, כי באמת הממשלה הבטיח הרבה מאוד כסף. מה בפועל הגיע? אז למעשה, הייתה הבטחה גדולה של 300 מיליון שקל, שהייתה עוד מיוני 2020. חלק מזה חולק, הרבה מזה לא חולק, ונשאר עדיין כספים שהיו אומרים להיות על המחצית הראשונה של 21, אנחנו כבר נגמרה השנה, לא הגיעו עדיין, או שרק לאחרונה חולקו 70% מתוך זה, מתוך הפעימה האחרונה, ולמעשה מאחורי הקלעים הבנו שגם לא היה מסגרת תקציבית להכל וכל מיני כאלה. בהכרזה הנוספת שהייתה ביוני 21, הבטיחו פעימה רביעית וחמישית. הנועל לדבר הזה אפילו לא פורסם. עכשיו זה היה אמור להיות על החצי שנה האחרונה. החצי שנה הזאת נגמרה, אפילו לא פורסמנו הלך להגיש. כנ"ל מענקי שכירויות שהכריזו שיהיו גם לעוסקים שבתיירות נכנסת ועסקים נוספים, גם הם עדיין בכלל לא יודעים איך להגיש את הכסף. עכשיו הכריזו לפני ממש כמה ימים על עוד מענק, על 150 מיליון שקל לענף. למעשה, חלק מזה הוא פשוט אותו מענקים מקודם, שלא ידעו איך לתקצב אותם, לא ידעו איך לשחרר אותם, והבינו שזה לא מספיק, אז הודיעו עכשיו, אין בעיה, אנחנו משחררים עוד. אוקיי, אז אתה מציג פה איזשהו מצג של ממשלה שנתקלת ברגליים של עצמה ולא מצליחה להוציא כסף שהבטיחה שתוציא. מצד שני, אני יכול לבוא לה ולהגיד לך, תשמע, לא כל הענף הזה הפסדי. אנחנו רואים גופים שמרוויחים הרבה כסף, בראשם ישרוטל, שזה הגדיר את הרבעון הקודם כאחד המוצלחים בתולדותיה. למה בעצם היה צורך לפצות את הענף כל כך בכסף, אם היו פה חודשים ארוכים ש... אתה יודע, הייתה אחלה פעילות. אבל הענף הוא לא מקשה אחת. Okay. יש לנו את אזורי תיירות הפנים, באילת ובים המלח. אנחנו פתחנו באילת בקיץ, היה לנו קיץ בסך הכל טוב. אגב, החורף באילת תמיד הוא לא משהו, אבל זה לא העניין. אנחנו לא מחפשים פיצוי ולא מצפים לפיצוי על מקומות באילת. Okay. אבל הרי תיירות מובהקות, כמו תל אביב, כמו ירושלים, כמו נצרת, כמו מקומות אחרים בצפון, נתניה, סבלו משנתיים מזעזעות, אחוזי התפוסה, אפשר להסתכל בנתונים, 30% תפוסה, אי אפשר להחזיק עסקים, לא הוסטלים, לא מלונות, באופן הזה, וזה מיקרו-קוסמוס של תעשייה שלמה, מסעדות, מורי דרך, מדריכים, סוכני נסיעות שקשורים לדבר הזה. כן, דיברנו עם חלקם, אוקיי, אז למה? למה לדעתך כסף מבטיחים והוא לא מגיע? אחד, בירוקרטיה. אוקיי. שתיים, התחלפו 13 תיירות בשנה וחצי, אוקיי. הרבה הבטחות, אלה מאשימים את האוצר, האוצר משאיר את התיירות, שורה התחתונה, הכסף לא יוצא, אפילו לא פרסמו אותו. האיטיות של המגזר הציבורי, ספציפית פה, של מגזר התיירות, של משרד התיירות שאמון הזה, פלוס האוצר, היא פשוט מזעזעת. למה כשנתנו הטבות בארנונה, כן. תוך חודשיים היית ממלא על אותם, גוזרים את הנתונים מרשות המיסים, ואתה מקבל את הכסף כמו שצריך. אם משרד הכלכלה היה מסוגל לעשות את זה, למה כשזה בא לענפי התיירות זה לא קורה? אני לא יודע. יש תנאים מסוימים, אגב, המענקים האלה מיועדים רק לנפגעים מתיירות נכנסת. Mm-hmm. ויש מדדים ברורים, וזה בסדר, זה מאוד פשוט, זה מדוחות כן. מע"מ.
זה פשוט בירוקרטיה קשה, שהאמת היא פשוט לא מצליחים לשחרר אותה. אולי לפעמים זה חוסר רצון. תגיד, מה צפוי עכשיו? אמרת בעצמך שחודשי החורף אלה לא החודשים המוצלחים בענף שלכם. מה, אתם הולכים לפטר עובדים, אתם הולכים לסגור לוקיישנים, מה הולך לקרות? אנחנו ספציפית באברהם מאמינים בענף הזה, ולא מתכוונים חס וחלילה לא לשחרר עובדים. אין לנו יותר לאן להצטמצם, אנחנו משמרים גרעין עובדים, ואנחנו מאמינים גם בתיירות הפנים ומשקיעים ברבות. הענף כולו, אבל, ואני פה לייצג לא רק את עצמי, אלא כן. את הענף כולו, במצב מאוד קשה, המון מלונות לא נפתחו מחדש. אני מדבר שוב בתיירות הנכנסת, לא הריזורטים הגדולים. אני מדבר על מלונות חמישי. כי ישרוטל פותחת עוד חדשים. ישרוטל, כל הכבוד להם, שיהיה להם הצלחה, הם הביזנס שלהם מצוין ושיהיה להם בסדר גמור. אבל אני מדבר על מלונות בודדים, על הוסטלים בודדים, לא על רשתות ענקיות. אנחנו רשת קטנה וצומחת, אבל רוב הענף הזה בנוי על מלונות 2, 3, 4 כוכבים, על הוסטלים, על אכסניות, על מקומות כאלה שהם נמצאים במצב קשה מאוד, ושם עם סגירת השמיים שיש לה את הנסיבות שלה, ואני לא מתווכח פה בריאותית, את החורף הזה, העניין הוא פה תזרימי, מענקים צריכים להגיע בזמן. אין מה לתת מענק על לפני שנה ולשחרר אותו אחרי שנה. זה פשוט לא נותן את המענה שהממשלה רוצה לצאת, עושה מעשה טוב, בואי תממשי אותו. שאלה אחרונה ממש ממש בקצרה. אני מניח שאתה אומר את הדברים האלה לא רק לי, אלא גם למשרד התיירות, למשרד האוצר. מה אומרים לך שם בתגובה? אין לי קשרים ישירים. ההתאחדות, לדוגמה, נאבקת בזה רבות, ועוד הרבה גורמים אחרים. הם אומרים, אנחנו מנסים, כולם מתאמצים. אבל אני אגיד לך משהו אחד שאני אוהב להגיד הרבה לפקידי ציבור ועובדי ציבור. אני בעסק שלי, בתור בעל עסק ובתור מנהל, אין לי תעלה קשרי להגיד לא. בסוף אני צריך לפתור בעיות, אני פותר בעיות. זה מה שאני אומר גם לעובדי הציבור. יש לכם, אתם שרים, אתם מנכ"לים, אתם מנהלים. figure it out. ירון בורגן, מנכ"ל ושותף ברשת אברהם הוסטל, תודה רבה שדיברת איתנו. בשמחה. חוץ מענייני קורונה והגבלות חדשות, הנה עוד חמישה דברים כלכליים אחרים שקרו היום, ורק רצינו לוודא שלא פספסתם. התאגדות המסחר, האופנה והסעדה דורשת מממשלת ישראל מתווה פיצויים לעסקים קטנים, בינוניים וגדולים, אם תאושר הערב הרחבת התו הירוק על המסחר בקבינט. יושב ראש ש"ס, אריה דרעי, צפוי להגיע לעסקת טיעון מקלה במסגרתה יודה בעבירות מס. לא העלמת מס, אלא עבירות דיווח ללא כוונה פלילית. המשמעות היא שהוא יתפטר לאלתר מהכנסת, אבל יחמוק ממאסר בפועל וגם מקלון. שר האוצר ליברמן חתם על תקנות שאמורות להוריד את דמי הניהול שמשלמים פנסיונרים אחרי יציאתם לפנסיה. כעת יש צורך באישור ועדת הכספים. כל הפנסיונרים שכבר פרשו בינתיים, צר לנו, אתם נתקעתם עם דמי ניהול גבוהים. אין אף אחד שישקיע חצי מיליארד דולר בשביל נקמנות, כך אמר היום איש העסקים אלפרד אקירוב בוועדת גלובס, כשנשאל אם בבקשה שלו להשתלט על חברת כלל ביטוח יש אלמנט רגשי. זה מעניין כי כל מי שמכיר את אקירוב מעיד בדיוק ההפך. הלירה הטורקית קפצה אמש ב-25% ביום אחד אחרי שהנשיא ארדואן הציג תוכנית לשימור ערך המטבע. אבל זה תפס רק ליום אחד. היום הלירה קרסה שוב. התוכנית אגב כוללת ערובה ממשלתית לפקדונות בלירה טורקית. עכשיו אנחנו רוצים להתעסק קצת בקורונה של אחרים בשביל לראות איזה לקחים אפשר להפיק מזה. בבריטניה זן האומיקרון משתולל הרבה יותר מישראל. היום קבינט הקורונה הבריטי התכנס גם הוא לדון על מגבלות חדשות. מיכאי שטיין, כתב התחום המדיני שלנו, ערב טוב. תן לנו את הכותרת שיוצאת משם אחרי כל הדיונים האלה. אז ממש לפני זמן קצר ראש של בריטניה מודיע שלא יהיו הגבלות חדשות בקריסמס. בחג המולד, ולמעשה נכלל לחץ. הסיפור הזה שאול מאוד מזכיר את מה שקורה בירושלים. הסיפור ירושלמי זהה לגמרי לסיפור שמתרחש בימים האחרונים בלונדון, בבריטניה. ראש הממשלה ג'ונסון רוצה הגבלות חדשות, זה מה שהוא רצה, עד שהוא למעשה נאלץ להיכנע. כן. בוא נשמע דברים שהוא אומר בראיון אתמול. יאללה. Nobody wanted things to go this way. Omicron has simply exploded so fast that you know we've seen people naturally deciding to make sure that they protect themselves and they avoid spreading the disease. And as I said, the benefits of that course of action we may see in the next few days and weeks in the way we're able to contain the disease. אוקיי, אז זה היה ג'ונסון אתמול, בן אדם מאוד מאוד שקול, אומר חבר'ה חייבים להגביל את זה כי זה משתולל. מה קורה משם?
קטע מאוד מעניין. הוא מאוד רצה הגבלות, אבל רוב שרי הממשלה שלו התנגדו להגבלות. אתמול היה דיון של שעתיים בממשלה, ואותם ציטוטים בערך שאנחנו רואים מקבינט הקורונה אצלנו על הגבלת התקהלויות, אתה יכול לעשות copy-paste רק באנגלית, בריטית, לונדונית. שאומרים לו, מעשה, האזרחים כבר סובלים מספיק, זה לא יעזור, זה לא יסייע, המספרים בכל מקרה כבר גבוהים, ויש שם שר אוצר שלא מעוניין לפתוח את הכיס. מוכר לך, שאול? אוקיי. נכון, אז בבריטניה יש את שר האוצר שלהם, ובוא נשמע איך הוא מתחמק מהשאלה האם הוא מתכוון לסייע כלכלית לאותם עסקים שיפגעו. I absolutely appreciate people's frustration with all of this. I'd refer people to the Prime Minister's words yesterday, and unfortunately we're just dealing with an enormous amount of uncertainty at the moment, and what the Prime Minister said is that we're reviewing the data day by day, hour by hour, keeping the situation under constant review, but can't rule anything out. שמע, זה היה מאוד מאופק, כאילו, זה בריטי. זה בריטי מאוד מאופק, אבל... כאילו, אצלנו שר האוצר אומר, תשמע, זה כמו שפעת, אפשר לחיות לצד זה, ואפשר לחיות לצד זה. נכון, בבריטניה אתה יודע, מאוד עדינים. אבל הסיפור המרכזי כנראה שבגללו ג'ונסון לא הצליח להעביר את אותם הגבלות שהוא רצה, זה הסיפורים שנחשפים בשבוע האחרון ובשבועות האחרונים על ההפרות שהוא עשה בתחילת הקורונה. אנחנו רואים סיפורים על מסיבות בדאונינג 10, אנחנו רואים כל מיני אירועים חברתיים שהיו בדאונינג 10. השבוע תמונה בגרדיאן שמראה אותו וקבוצה מאוד גדולה של הצוות הבכיר שלו, יושבים בדאונינג 10 ושותים יין ואוכלים גבינה, cheese and wine, בזמן שהיה מותר להיפגש רק עם אדם אחד, תמונה של מאי בשנה שעברה. וכל התמונות הללו וכל הסיפורים הללו למעשה... שמטו את הקרקע מהדרישה שלו לבקש הגבלות נוספות, כי אמרו, אתה בעצמך לא עומד בדברים האלה. גם אצלנו היה הסיפור הזה, שבנט ביבקש לא לטוס לחול, ואשתו טסה, בסוף זה פוגע באמינות של המנהיג, וזה כנראה מה שקרה לג'ונסון בסיפור הזה. ואגב, צריך לומר, חג המולד מבחינת הבריטים, זה בערך חגי תשרי אצלנו, זה דבר קדוש. ברור, ג'ונסון, את המשפחה וכו', כן? ונסיעות ברחבי המדינה. ג'ונסון, למעשה, נמצא בשפל בסקרים. וגם לא היה ברור שאם הוא יהרוס את חג המולד לבריטים, זה יפגע בו. הוא רצה בכל זאת להגביל, כי רואים את המספרים בבריטניה, מקדם הדבקה מעל 7, עשרות אלפי מאומתים מדי יום, אבל שוב, בסוף, בסוף הממשלה שלו קבעה לו קו אחר, וכמו פה שאין הגבלות התקהלויות ואין תו ירוק בקניונים, בסוף שהוא אולי יהיה. אם יש משהו שאנחנו לומדים זה שלפעמים הפוליטיקה מכריעה מעל הכל, עמיחי שטיין כתב גם את הבריאות. כתב התחום המדיני שלנו, תודה רבה. אתמול חלפה קצת מתחת לרדאר הודעה שהוציאו במשותף רשות המיסים והרגולטור של הפנסיה, רשות שוק ההון. הנה השורה התחתונה. שני הגופים האלה מקדמים ביחד מהלכים שמטרתם לסייע לאנשים שפורשים לפנסיה למצות את הטבות המס שהמדינה נותנת להם בפרישה. כי האמת העגומה היא שהרבה אנשים לא מנצלים את הזכאות שלהם להטבות המס האלה ופשוט מפסידים כסף. ומי שאשמה בזה היא הממשלה, חד משמעית הממשלה, ועכשיו היא מנסה קצת לתקן את זה. בואו נתחיל בהתחלה. כל ישראלית וישראלי שמגיעים לגיל הפרישה זכאים להטבת מס של בערך 800 אלף שקלים לאורך כל תקופת הפנסיה. זה מלא כסף. בחישוב סנדלרים זה אומר שאם יש לכם פנסיה חודשית של 10,000 שקלים בחודש, אז לפחות על חצי ממנה אתם לא אמורים בכלל לשלם מס הכנסה. והסכום הזה עולה עם השנים וצפוי להגיע להטבת מס של מיליון שקלים בשנת 2025. ואז אפילו קצבה של 10,000 שקלים תהיה כולה פטורה ממס. ולא נעים לי לגלות לכם, אבל עבור רוב הישראלים, הפנסיה החודשית תהיה פחות מ-10,000 שקלים, כך שאין שום סיבה לשלם כסף מיותר למס הכנסה. העניין הוא שלהרבה ישראלים לא מנצלים את הטבת המס הזו. למה? ברשות שוק ההון בחנו את הנושא לעומק ומצאו כמה סיבות עיקריות. סיבה ראשונה, מודעות. לא כולם יודעים שהטבת המס קיימת. סיבה שנייה, בשביל לקבל את הטבת המס, צריך להתמודד עם מלא בירוקרטיה וטופסולוגיה. לא כולם מסוגלים לעשות את זה. סיבה שלישית, כמו תמיד, המדינה יוצאת מנקודת הנחה שכולנו שקרנים, כל עוד לא הוכח אחרת. ולכן בשביל לנצל את הטבת המס, אנחנו צריכים להביא מלא אישורים שרשות המיסים כבר ממילא מחזיקה אצלה. למה? ככה.
וסיבה אחרונה, כל המערכות לא מסונכנות. גופי הפנסיה לא יודעים על החסכונות שיש לנו אצל גופי פנסיה אחרים, או האם משכנו פיצויים בדרך או לא. הם לא מקבלים מידע דיגיטלי, לא מהמעסיקים שלנו וגם לא מרשות המיסים, ולכן הם מטרטרים אותנו. זה לא הוגן, וזה פוגע בעיקר בפורשים מהשכבות החלשות, שאין להם אמצעים או זמן לשלם לאנשים שיסדרו עבורם את כל הסיפור הזה. אוקיי, מה הפתרון? רשות המיסים ורשות שוק ההון הודיעו שהן מתחילות לשנות את זה. קודם כל, יהיו מסלולים אוטומטיים, שבהם אנשים יקבלו את הטבות המס שמגיעות להם, מבלי שהם יצטרכו לעשות שום דבר. זה נוגע רק לאנשים עם חסכונות די קטנים, וזה יקרה כבר מסוף השנה הבאה. דבר שני, הם יתחילו לחייב את גופי הפנסיה לבנות מערכות שינהלו עבורנו את הטבות המס האלה בפרישה, בקלות ובנוחות. מתי זה יקרה? עד 2025 ככה. תשתדלו לא לפרוש לפני זה. עמותת לתת פרסמה היום את דוח העוני האלטרנטיבי שלה. לפי העמותה, האלטרנטיבה היא לדוח העוני הרשמי של הביטוח הלאומי. אז למה לתת מרגישים צורך בכלל לפרסם חלופה לנתונים הרשמיים של המדינה, ולמה שר הרווחה שלנו לא כל כך מתרשם מהחלופה הזו? הכל בכתבה הבאה. ארגון לתת פרסם היום את דוח העוני האלטרנטיבי. הדוח שלטענתו הוא חלופה טובה יותר לדוח העוני השנתי הרשמי שמוציא הביטוח הלאומי. דוח העוני האלטרנטיבי שמתפרסם זו השנה ה-19 ברציפות הוא מסמך ייחודי, והוא גם מעבר לנתונים היבשים ולסטטיסטיקה מסביר ומנסה להמחיש לציבור הרחב ולמקבלי ההחלטות מה המשמעות של החיים בעוני, על מה אנשים מוותרים, עם מה הם מתמודדים ביום יום, ואיך נראית בעצם שגרת החיים של מי שחי בעוני ובמצוקה. הדוח של לתת הוצג היום בוועדת העבודה והרווחה של הכנסת, ושר הרווחה מאיר כהן שהיה שם, איך לומר, פחות התרשם. כשאנחנו היום קוראים את הדוח של לתת, אני קצת מתווכח עם הדוח הזה, אבל בסדר גמור, אני מכבד אותו, ערן, וזה טוב שאתם פה, וכל מי שמתעסק בעוני צריך לכבד אותו ולתת לו חיבוק גדול. עכשיו, אני גם בא להגיד לכם, בעוד שבוע, שבועיים, הדוח של הביטוח הלאומי, זה הדוח על פי כל הכללים של ה-OECD. לכן מבחינתנו זה הדוח שהממשלה מתייחס אליו, אני לא מזלזל בדוח הזה, ערן. ולמה הוא פחות התרשם? קודם כל, כי בניגוד לביטוח הלאומי, שמביא נתונים אמיתיים שמתבססים על ההכנסות של כל הישראלים, הדוח של לתת מבוסס על סקרים שהעמותה מבצעת בקרב נתמכי סיוע. עכשיו, זה לא שלפי הביטוח הלאומי אין עוני בישראל. לפי הדוח שפרסם המוסד לביטוח לאומי לשנת 2020, כשני מיליון ישראלים נמצאים מתחת לקו העוני. יותר מ-30% מהם ילדים. לעומת הנתון הזה, לפי הדוח של לתת לשנת 2021, כמעט מיליון משקי בית בישראל נמצאו במצוקה כלכלית. אנחנו במדד העוני הרב-ממדי בוחנים מה מידת המחסור של אדם ביחס לצרכים החיוניים שדרושים לקיום בכבוד בחמישה ממדים, דיור, בריאות, השכלה, אי ביטחון תזונתי והתמודדות עם יוקר המחיה. דוח העוני האלטרנטיבי הוא גם מסמך עדכני שמתייחס לשנה הנוכחית, זאת אומרת ל-2021. וזה באמת נכון, דוח הביטוח הלאומי אולי מבוסס על נתוני אמת, אבל הוא מתפרסם רק בדילי ביחס לשנה הקודמת ולא בזמן אמת. אין אדם אחד שהוא מעבר לגיל הפרישה שנמצא נכון לרגע זה מתחת לקו העוני. אין. היו לפני כן רבים, כתוצאה מזה שהעלו את השלמת ההכנסה לסכום שציינתי, בעצם מבחינת קו העוני הרשמי, זה שעל פי פועלות כל מדינות ה-OECD, אין אזרח ותיק במדינת ישראל שימצא מתחת לקו העוני. בין אם בוחרים להתייחס למדד הרשמי של ביטוח לאומי או למדד האלטרנטיבי של עמותת לתת, מה שבטוח הוא שבאמת מאוד יקר לחיות כאן, גם עבור אנשים שלא מוגדרים כעניים לפי כל המדדים. מחירי החשמל צפויים להתייקר ב-5% בחודש הבא. בעניין הזה בואו נגיד עכשיו שלום ליואב קצבוי, יושב ראש רשות החשמל. ערב טוב. שלום שאול. טוב, אז תשמע, תעריף החשמל צפוי לעלות 5%, את זה הבנו. בואו ננסה רגע להבין למה זה קורה. טוב, זה קורה בגלל סיבה אחת מאוד מרכזית, והיא עליית מחירי הפחם בעולם. כמו שבוודאי אתה יודע, יש משבר אנרגיה די משמעותי ברחבי העולם, שברובו פסח עלינו לומר את האמת, אבל ספיח שלו עדיין משפיע, ובעצם בשנה האחרונה הייתה עלייה מאוד מאוד משמעותית במחירי הפחם, עלייה שהגיעה באיזשהו שלב לעלייה של 300%, ובממוצע עלייה של למעלה מ-100%, ומכיוון שאנחנו עדיין מייצרים בישראל כ-23% מהתמהיל הדלקים הוא עדיין בפחם, אז בעצם החלק הזה התייקר וגרם לעליית התעריף.
ואם במהלך השנה הקרובה מחיר הפחם יצנח בצורה משמעותית, אתם תעדכנו את התעריף כלפי מטה כבר במהלך השנה, או שאני צריך לחכות לינואר הבא הבא? תראה, זה עובד בצורה כזאת. אם יש ירידה משמעותית, אז בוודאי יש לנו את הסמכות ואת השיקול דעת לעדכן מחירים גם באמצע השנה. בכל מקרה חייבים להבין שהציבור לא מפסיד כסף. גם אם תהיה ירידה במהלך השנה ולא נעדכן בעדכון השנתי הבא, אנחנו ניקח בחשבון גם את את ההפרשים שהיו במהלך השנה ונחזיר את זה לציבור. אוקיי, הבנתי. אז עד מתי הפחם צפוי להעניש אותנו? כי אמרת, 23% מהחשמל שלנו זה פחם, כל היתר זה גז. אנחנו רוצים להגדיל את החלק של האנרגיות המתחדשות. מתי כל הכיף הזה אמור לקרות? תראה, הקצב של האנרגיות המתחדשות לא בעצם תלוי בירידה של הפחם. יש תוכנית ממשלתית מאוד מאוד ברורה לצמצום השימוש בפחם עד להפסקה מוחלטת למעשה בשגרה בתחילת שנת 2026, וזה יקרה בעצם במהלך הארבע שנים הקרובות בהדרגה. עושים את זה באמצעות הסבה של רוב היחידות הפחמיות לעבודה בגז טבעי. כן, ראינו שחברת החשמל אמרה שהשנה היא עוד לא תספיק לעמוד ביעד, אבל היא מתחייבת לעמוד ביעד של 2025. אז בואו נלך שנייה לעתיד ונגיד שאנחנו באמת מגיעים ל-2030 עם 30% אנרגיות מתחדשות. האם זה יגרום לתעריף להיות תנודתי? אנחנו רואים עכשיו למשל באירופה, שהרבה מדינות שמסתמכות על אנרגיה מתחדשת, הן סובלות מעלייה תלולה במחיר החשמל. זה מה שצפוי גם לנו? אני לא חושב. זה נובע בעיקר ההבדל בינינו לבין המשבר באירופה, שיש לנו בעצם מקור דלק מקומי ויציב בדמות מאגרי הגז, ולכן אני ממש לא צופה מקרים דומים למה שהיה באירופה, שזה נובע גם מכל מיני סיבות גיאופוליטיות של מקור הגז. לנו יש גז מקומי במחירים יציבים, ולכן זה לא המקרה. כלומר, אתה אומר שגם אם נהיה פה 100% גז, בלי פחם ובלי אנרגיה מתחדשת בכלל, המחיר שלנו לא יהיה תנודתי, כי יש פה חוזים ארוכי טווח עם ספקים מקומיים כאלה? נכון, נכון. אוקיי. מה הצפי לתעריף החשמל לשנים הקרובות באופן כללי? אנחנו כבר יודעים להגיד אם הוא יעלה למעלה או ירד למטה? תראה, זה תלוי בהמון המון גורמים. יש כמה וקטורים שמשפיעים בכיוונים מנוגדים לעתים. אז קודם כל, צמצום השימוש בפחם, בהינתן שמחירי הפחם עדיין קבועים, אז כמובן יוביל להורדה של התעריף. בוודאי שאם מחירי הפחם, שהם די להערכתי הגיעו לשיא שאני לא בטוח שנחזור אליו בשנים הקרובות, אז בהנחה שגם מחיר הפחם ירד וגם הכמות תצטמצם, אז זה משהו שישפיע על ירידת התעריף. מצד שני, אנחנו באמת מנסים לשלב כמות מאוד מאוד גדולה של אנרגיה מתחדשת. חלק מהאנרגיה הזאת היא אנרגיה לא זולה. אמנם מתקנים באנרגיה מתחדשת, מתקנים גדולים, הם כבר מאוד תחרותיים ויכולים אפילו להביא להורדת תעריף, אבל בגלל המאפיינים של ישראל, בגלל הכמויות השאפתניות שאנחנו מכוונים אליהם, אנחנו נצטרך להקים גם מתקנים שהם קצת יותר יקרים, מתקנים על גגות, על מחלפים, מתקנים בשימוש דואלים, okay. וזה יכול להוביל לכיוון ההפוך של עלייה קצת בתעריף. הכניסה של מאגר גז שלישי, שכולנו מקווים שיביא קצת תחרות יותר עזה בתחום הגז, יכולה להוריד את התעריף. ולכן אני חושב, יחד עם הפעולות של הממשלה, עם הרפורמה במשק החשמל, עם התחרות שנכנסת, עם הכניסה של ייצור פרטי, אני חושב שבאופן כללי, כשמסתכלים קדימה, אני חושב שתעריף החשמל יהיה יותר נמוך בעתיד. אוקיי, בינתיים הוא עולה. שאלה אחרונה, יואב, אנחנו דיברנו לא מעט בעבר על הסיפור הזה של המונים החכמים, מוני החשמל, שדרושים בשביל להכניס עוד תחרות לשוק הזה, ובסופו של דבר גם להוזיל לנו קצת את המחיר. מה קורה עם זה? זה קורה נורא נורא לאט, אם תוכל להגיד בקצרה? אז אני אגיד בקצרה, קודם כל פרסמנו החלטה לפני ממש מספר שבועות של פריסה מאוד מאוד משמעותית של מאות אלפי מונים בשנה. בשנתיים שלוש הקרובות. מעבר לזה, אנחנו גם ממש בשבועות הקרובים נפרסם איזושהי החלטה עם תעריף חדש שכל צרכן שירצה להחליף למונה חכם בשביל ליהנות מהתחרות באספקה יוכל לעשות את זה במחיר שלדעתי הוא
לא משמעותי בכלל, okay. ואנחנו בטוחים שזה מאוד יעיץ את קצב הפריסה של המונים, ואני מניח שתוך שנים בודדות יהיה פה אחוז מאוד מאוד גבוה של מניעה חכמה מותקנת אצל הצרכנים. יפה, ספר לנו כשזה קורה. יואב קצבוי, ממלא מקום. אני אשמח. ממלא מקום יושב ראש רשות החשמל, תודה רבה. תודה לך שאול, יום טוב. כמה חברי כנסת מקדמים הצעת חוק לצמצום היבוא של בעלי חיים לשחיטה בישראל, מה שנקרא משלוחים החיים. אבל למרות הזעזוע מהפגיעה בבעלי החיים שמגיעים לכאן בתנאי הובלה מאוד קשים, בחברה הערבית חוששים מפגיעה דתית ותרבותית במוסלמים שלא צורכים בשר קפוא. מה הפתרון ומי ירוויח מצמצום היבוא? רן זינגר כתבנו ביקר בקצביות כדי להבין איך שוק הבשר הולך להיראות. הכל בכתבה. העדויות החוזרות ונשנות על הפגיעה המזעזעת בבעלי החיים המיובאים לישראל לצורך שחיטה, הובילו כמה חברי כנסת לפנות ליושב ראש מיקי לוי כדי שיכנס דיון דחוף בסוגיה. אף אחד לא רוצה לאכול סטייק של בשר כשהוא יודע שאותה חיה הגיעה לארץ בעצם בתנאים לא תנאים. צרכני הבשר והמשווקים, ובמיוחד מקרב החברה הערבית, חוששים שצמצום המשלוחים החיים יפגע בראש ובראשונה בציבור שאינו נוהג לצרוך בשר קפוא. המחיר של בשר טרי אדום בכל המגזרים בארץ יעלה ממוצע ב-$10, כי אין לנו משהו חלופי. זה יש הבדלים, אני... בטעם אין מה לדבר, בצבע אין מה לדבר. תסתכל על הצבע, תענוג לעיניים. אני מתגורר ביוסטון, טקסס. אני יודע מה זה סטייק. אקרם דבח סבור שהמדינה לא תצמצם בסופו של דבר את המשלוחים החיים, אחרי שהיא בעצמה גרמה לקריסת הענף בארץ. פעם לא היה יבוא של בעלי חיים מחוץ לארץ. היה קיבוצים, היה משקים, היה אנשים חקלאים, היה מראה בכל הארץ, מהדרום עד הצפון, עד רמת הגולן. היום אין, האנשים חסלו, לא משתלם להם, המדינה הפקירה אותם. המדינה צריכה להמציא משהו חלופי, לסבסד את האגרה של השחיטה בביתי מטבחיים. היום אנחנו שיא עולמי בלשלם אגרה עבור כל עגל שנשחט או כל כבש. המקסימום בכל העולם זה $100 לבהמה, אצלנו בארץ משלמים $400. גם לפתור את האנשים ממש שמשלמים לרבנות. אנחנו משלמים 5 שקל עבור כל קילו בשר אדום, לא משנה איפה זה נשחט. וזה לא רק עניין של פגיעה בכיסם של צרכני הבשר. יש כאן גם עניין תרבותי ודתי. זה פוגע ישירות בציבור המוסלמי, בגלל יש עניין העקידה. אנחנו עושים את זה כל שנה, בעיד אל-אדחה. גם בעקיקה, לכבודו של ילד שנולד, אז הבן אדם הוא בעצמו עושה את השחיטה הזאת. הנביא עליו השלום מוחמד אומר, מי שיכול לעשות שחיטה ולא עושה, שלא יתקרב למסגד שלנו. ומנגד, בציבור המוסלמי בארץ יש מי שדווקא תומכים בהפסקה מוחלטת של יבוא בעלי החיים. כל קרר ימנע אסתירד אל-משיה, אל-חיה ואל-לחום, هو مفيد للمزارعين البدو هو يرفع من مكانتهم ويعطيهم امل في حياه افضل مجدلي الصون البدوين بالدروم عمرين شايفو של בשר זו לארץ פגע בהם פגיעה אנושה ואם יוחלט לבטל את היבוא או לפחות לצמצם אותו הם יוכלו להתאושש يم بطل الاستيراد من برا الاشي هذا بيساعد اهل المواشي كثير لان اهل المواشي اليوم عايشين من المواشي يعني بطل الاستيراد من برا يعني بيصير في مجال للبيع والمشترى من هنا من داخل البلاد مش من برا البلاد אז מה הפתרון? אנחנו בעד שלא יביאו אותם בצורה לא נכונה. לא, זה דבר חשוב. גם האסלאם מחייב אותי לשמור על זכויות בעלי החיים. אני לא מעודדת אכילת בשר באופן אישי, אבל אני בהחלט מכבדת מי שאוכל את הבשר, כמו שאוכלים אצלי במשפחה. אבל לפחות בואו נדאג שהמשלוחי החיים יהיו בעצם בלי לפגוע באותם בעלי חיים. צריך למצוא את הביניים. גם מי שהזדעזעו מתנאי ההובלה הקשים של בעלי החיים המיובאים, מבינים היום שהמדינה לא תוכל למנוע לחלוטין את יבוא המשלוחים החיים. עד כאן משחקי הכיס לערב. את כל הסיפורים שלנו אפשר למצוא בכל הרשתות החברתיות. אפשר לעשות שם גם לייק וגם לשתף הכל עם חברים. מיד אחרינו בחדשות הערב, ההפקרות בדרום. איציק זוארץ כתבנו עם סיפור לא יאמן על שני עבריינים שהשתלטו על ביתו של אדם קטוע רגל בבאר שבע וגזלו את קצבת הנכות שלו. וגם, חודש לפיגוע בעיר העתיקה בירושלים שבו נרצח אלי קיי, בדרך למקום עבודתו בכותל, בני משפחתו שבו לזירת האירוע והשלימו את מסלול הצעידה. הפסקה קצרה ומיד אחריה, חדשות הערב.